ברווזי, תראו, ברווזי לגי ככה. גובה שעשיתי פה, זה קשור לברווזי. טוב, חיה עבונית ברווז. תראו, ברווז מצחיק. אני אוהב ברווזים מגיא. אוהב ברווזים פק. אז הנה ברווזי, תגידו שלום ברווזי, תגיד שלום. ברווזי, אתה אומר חתון. ברווזי, ברווזי. טוב ברווזי, אתה ריח טוב. טוב. אני הכנתי את זה, קוראים לי גיא. אוהב ברווזים. טוב, מאוד פרטי. והנה ברווז, שהכנתי, גיא אוהב ברווזים, ביי. מי שרוצה לעשות את הפרצוף הזה, אפשר גם עם שתי ידיים, יכולים גם ככה. טוב, ככה עושים תנועות ברווז. זה הברווז. ביי, נתנהל בסרטון הבא.